השר כץ, כאנשי הייטק, אנחנו יודעים דבר או שניים על שיווק ברשתות חברתיות, על שיווק דיגיטלי. אנו יודעים לזהות את החתימות, את ה-DNA של התכנים שיצאו מאותו בית יוצר. נבנתה פה בישראל מכונת תעמולה שמלמדת אותנו לשנוא את שופטי בית המשפט העליון. כשנפתחה חקירה, אמרתם לשנוא את המשטרה. כשהחומר הבא לפרקליטות, אמרתם לשנוא את הפרקליטים ולהמדים אותנו לשנוא את עורכי הדין, את ההייטקיסטים, את נגידי בנק ישראל, את הכלכלנים, את הרמטכ"לים, את האלופים, את בוגרי וכובשי המוסד והשב"כ, את הטייסים, את מנכ"לי המשרדים, את הסגל האקדמי, כל כותבי המכתבים. אנחנו לא רוצים לשנוא. בושה! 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 בושה!